כמו שאמרנו, מתחילים בתודה לבורא עולם. קודם כל על הניסים והנפלאות שכל אחד מאיתנו ראה במלחמה האחרונה, איזו השגחה פרטית היה, הקדוש ברוך הוא הציל את עם ישראל והפליא. על הניסים הנפלאים שהיה במירון, שבדרך הטבע יכל להיות שם מאות נפטרים. הקדוש ברוך הוא בחר ב-45 נשמות של צדיקים. תודה ריבונו של עולם על האמונה והיכולת שנתת לכולנו, למשפחות הקדושות, לקבל ולהצדיק את הדין. תודה על הנשמות המיוחדות שזיכית אותנו להיות אכסניה שלהם, ובהם בחרת ריבונו של עולם להמתיק את הדינים על כלל ישראל, כפי שראינו, כפי שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לראות, ועוד אנחנו עוד יראה לנו עוד ועוד איזה דינים הוא המתיק מעם ישראל על ידם. כתוב בפסוק, בכל צרתם לא צר. הקדוש ברוך הוא איתנו בצרה, אמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, אנחנו חלק ממנו, חלק אלוקה ממעל. אם אנחנו בצער, הקדוש ברוך הוא איתנו בצער. היה פעם יהודי, חתן של רב מרדכי ממקרב, הבן של רב מרדכי מצ'רנובל, שהיה גר בצפת. היה לו חתן בבית, בן יחיד, שכמה ימים לפני החתונה היה שיטפונות גדולים בצפת, מרוב הגשם שירד, כל התקרה ספגה מים ונפלה על ראש החתן ועלינו ונפטר. ערב שבת לפני השבת סופרוף, לפני החתונה. בתהום כל העיר, ואבא שלו אמר למקורבים שלו ולחסידים, תבואו לבוטר רגיל בשבת, ישב אחרי סעודת שבת, זמירות שבת כרגיל. שבת מרוממת עברה עליהם, כמו שכל אחד מאיתנו פה, מי שלא הספיק לקבור, וגם מי שקבר בל"ג בעומר, הקדוש ברוך הוא נתן כוחות מיוחדים לעבור את השבת, להתאפק, לעצור את הדמעות ואת הכאב. שבת קודש הגיע, ריבונו של עולם, מי כעמך ישראל? היהודי הזה הגיע מוצא שבס, תכף ומיד יצא שבת, הוא התעלף. נפל מתעלף, ניסו להעיר אותו עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, עד שבמאמץ גדול העירו אותו, שאלו אותו, רבי, מה קרה? הרי אתה אמרת שנבוא בליל שבת, נשיר איתך זמירות, מה קרה פתאום? איך התעלפת ככה? הוא אמר, התחלתי לחשוב שהקדוש ברוך הוא איתנו בצרה, והתחלתי לחשוב איך גרמתי לקדוש ברוך הוא כזה צר, לא יכולתי לשאת את זה. התעלפתי. שימו לב לעומק של הדברים, הקדוש ברוך הוא איתנו, הקדוש ברוך הוא כביכול היכה את עצמו. אמו אנוכי בצרה, אבל הקדוש ברוך הוא מלא רחמים, הקדוש ברוך הוא עשה את זה בשביל משהו. איזה נפלא זה, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום, זה לא מובן מאליו. יש 43 משפחות, יכול להיות ריבוי דעות, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה. מה זה ביטול? כל 43 משפחות האלה, עם 45 נשמות האלה, הקדוש ברוך הוא סיבב מהדבר הזה, שנקבל ביטול הבורא יתברך, שנבטל את הישות שלנו ונגיד, ריבונו של עולם, אנחנו לא מבינים כלום, לא מנסים להבין, אנחנו רק יודעים, אומרים את זה בפה מלא, אנחנו מאמינים שאתה עשית את זה, ריבונו של עולם. הנביא אומר, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. התורה היא נצחית בכל אדם, בכל זמן, וגם עכשיו התורה אומרת לנו, נחמו נחמו עמי, התורה היא נצחית, היא אומרת לנו, עמי, אחים יקרים,
אני מנחם אתכם, אנוכי אנוכי ומנחמכם. תארו לעצמכם, הקדוש ברוך הוא בעצמו בא לנחם אותנו. הקדוש ברוך הוא בעצמו מחזק את ליבנו, מרפא את שברנו בעזרת השם. ועם האמונה שהצדיקים משרישים בנו יכולים להתנחם ולומר את הפסוקים שירמיה הנביא, אחרי כל המרירות עצומה שירמיהו הנביא מקונן במגילת איכה על חורבן הבית, עד שהוא אמר בכאב, ואומר אבד נצחי ותאכלתי מהשם. ככה ירמיהו הנביא אמר בכאב. תכף ומיד הוא דפת את עצמו ואמר, זאת אשיב אל ליבי, על כן אוכיל לו. חסדי אדוני כי לא תמו, כי לא חלו רחמיו, חדשים לבקרים רבה אמונתך. כי אם הוגה, אומר רש"י, מה זה כי אם הוגה? גם אם קיבלתי עונש בגלל ההבנות שלי, וריחם כרחמיו וכרום חסדיו. וגם הנבואה של ישעיהו הנביא תתקיים בנו בעזרת השם, שישעיהו הנביא, הנבואה שלו לדורות, אומר ישעיהו הנביא, כאיש אשר אמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם ובירושלים תנוחמו. איך השם ברך סיבב שבדיוק מול שריד מתשנו אנחנו באים להתנחם, להתחזק יחד, לקבל אמונה ביחד מהשם יתברך. דוד המלך אומר, עוד ילובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר השם צורי ולא עוולת בו. מתי זוכים לעוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו? כשזוכים להגיד כי ישר השם צורי ולא עוולת בו. בכוחות אנושיים לא יכולים להגיע למצב כזה, להגיד צורי ולא עוולת בו. היצר הרע מנסה להכניס קושיות, בפרט הקושי הכי גדול שהרגשנו מי שהיה שם וראה שבדרך הטבע היה איזושהי רשלנות, כל מיני דברים טכניים שהלב מתפלץ ויכול להגיד, ריבונו של עולם, מה קורה פה? והרוגז יכול להיות מופנה כלפי זה, כלפי זה. אבל באותם רגעים הקדוש ברוך הוא עזר לנו לא לפספס. נכון אמנם שמי שהתרשל ומי שהתנהג לא כמו שצריך עתיד ייתן את הדין. אנחנו לא בדין של מעלה. אבל לנו אנחנו צריכים להגיד, אבא, תודה, תודה שבאותם רגעים לא נתת לנו להתפרץ ולכעוס על המחדלים, אלא להגיד ולהאמין, צורי ולא עוולת בו. זה לא מובן מאליו, אחים יקרים, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוחות האלה, אנחנו משפחה אחת, הקדוש ברוך הוא בחר בכל המשפחות האלה, בכל הנשמות האלה, מששת ימי בראשית. כמו שהגמרא אומרת במסכת חולין דף צדיק ב', שהעולם עומד על 45 צדיקים. המהרש"א במסכת סוכה שואל, הגמרא אומרת שם שהעולם עומד על 36 צדיקים, ידוע, למדבר צדיקים. אז המהרש"א שואל מהגמרא בחולין, הגמרא אומרת שניהם אמת. ככה המהרש"א אומר. יש 45 צדיקים שזכו להיות צדיקים מהמת המעשים שלהם. ויש 36 צדיקים שמושלמים במושכלותם, כך הוא כותב. אז אחינו רבותיי, אחים יקרים לנשמות, קודם כל להיות אכסניה. לא, כל אחד מרגיש פספוס, לא זכינו לנצל את הנשמות הקדושות האלה, את השהות בקרבתם, ככה זה. הקדוש ברוך הוא לא מודיע לנו לפני זה, הוא נותן לנו אוצרות, הוא לא מודיע לנו לפני זה איזה אוצרות. זה לימוד מוסר לנו, שכל אחד מאיתנו יעריך ויחשיב מאוד את הילדים הנותרים, והיה המחנה הנשאר לפלטה. כל אחד הוא חלק אלוקה ממעל, כל אחד הוא עולם מלא. לא צריכים לחכות, איך אמר לי אבא אחד, לא צריך לחכות שהבחור יהיה באדמה כדי שהראש ישיבה יגיד מילה טובה על הבחור הזה. אנחנו בעצמנו נגיד מילים טובות על הילדים שלנו, נחזק אותם, נעודד אותם, נעודד את עצמנו.
אז זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. כתוב, מה יתעונן אדם חי? גם זה ירמיהו הנביא אומר באיכה. גבר על חטב, אומר את הגמרא, מה יתעונן אדם חי? די לו שהוא חי. אין לנו מה להתלונן, ברוך השם שהקדוש ברוך הוא שם נפשנו בחיים. אבל איך אנחנו יוצאים מחוזקים מכל העניין הזה? לא רק להתחזק ולהאמין, אלא לשמוח. ממש לחיות חיים חדשים, להתחיל מחדש לרצות בהשם יתברך. השם דבר זה מה שהוא רוצה. כתוב, יראת השם תוסיף חיים. הקדוש ברוך הוא עשה שירו מלפניו. כתוב בפסוק, מה השם אלוקיך שואל מאימך כי אם לאירה. הקדוש ברוך הוא עשה את זה, את המה הזה, את ה-45 האלה, בשביל להכניס לנו עירת שמיים. אבל איך, מה נעשה עם העירת שמיים האלה? לא חס וחלילה להתעצב, אלא לחיות, לשמוח, להודות להשם על חלקנו הטוב, על האמונה שהוא נתן לנו, על קצת תורה שהוא נתן לנו, על התפילה, שהוא נתן לנו אמונה להאמין שאנחנו פועלים בתפילה, כל יהודי, ולהאיר את האור הזה לכלל ישראל, לדעת שאנחנו לא צריכים ללכת בראש שפוף, עד רבה, ריבונו של עולם נתת לנו מתנה, תודה לך, ונתת לנו גם כלים, תיתן לנו, תמשיך לתת לנו הלאה כלים, להאיר ולעודד את נשמות ישראל. ראיתם את אהבת ישראל המופלאה שהתגלתה בשבעה, שעם ישראל כולו, מכל הקצוות, מכל הסוגים, מכל המינים, התאחדו להזדהות עם הכאב של המשפחות, כיוון שזה הכאב של כלל ישראל, זה הכאב של השכינה הקדושה. הקדוש ברוך הוא הראה לנו את זה עין בעין, כדי שאנחנו נראה. עם ישראל, אנחנו בני איש אחד אנחנו, אנחנו רק צריכים בעזרת השם להתחזק ולהאמין שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב. הקדוש ברוך הוא חפץ בטוב, הקדוש ברוך הוא רוצה שנשמח, שיש לנו במה לשמוח. ואפילו שזה מאוד מאוד קשה, שאלתי את הרבי מאמי שלו ואמרתי את זה פעם שעברה, בכינוס הקטן, אני אומר את זה עוד פעם, כי אני הרגשתי שזה מועיל לי לנפש. אנחנו בסך הכל בשר ודם. איך אנחנו יכולים להשקיט את הנפש שלנו, את הגעגועים שלנו עזים לטוב הזה שהיה אצלנו בבית, ואנחנו מתגעגעים אחריהם, ואנחנו לא... איך נחזק את הנפש שלנו? כך שאלתי את הרבי מאמי שלו. אז הוא אמר לי, בעצם הפרידה זה רק מהגופות. הנשמות זה נצח, הנשמות לא הולכים מאיתנו, הנשמות איתנו. בפרט שעשינו, כל אחד עשה מה שביכולתו לגדל אותם לתורה, מצוות, אז הנשמות האלה מכירים טובה ונמצאים איתנו וחופפים עלינו. קודם כל בשנה הראשונה הם באים והולכים ממקום הקבורה לבית. כל השנה, כל הזמן. הם נמצאים איתנו. אחד אומר לי, תסיח את הדעת. אמרתי לו, איך אני יכול להסיח את הדעת? מה זה זה זה? אני לא רוצה להסיח את הדעת. אני רוצה להאמין בנצח. אנחנו, עם הנצח, אנחנו מאמינים שהנשמות האלה, חלק אלוקם ממעל, הקדוש ברוך הוא, הנשמות האלה שייכים להשם. הוא נתן לנו את זה, הרכיב את זה על גופות אצלנו, על ידינו. אז יש לנו חלק עם הנשמות האלה. ובעזרת השם, בוודאי, אני בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו חיזוק בלב, חיזוק בנפש, שלא רק שבעזרת השם יתחזק, אלא בעזרת השם נוכל בעזרת השם עוד להאיר לאחרים בהתחזקות עצומה. ותדעו לכם, כשיש קושי, התרגיל, העצה הנפלאה לעשות באותו רגע, להגיד, ריבונו של עולם, אתה עשית את זה. כשמוצאים בפה ומצדיקים את הדין ואומרים, אתה עשית את זה, ריבונו של עולם, באותו רגע כל הכאב מתמוגג, כי הקדוש ברוך הוא, איפה שמזכירים אותו, אין דינים. ככה כתוב בזוהר הקדוש. במקום שמזכירים את הקדוש ברוך הוא, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. איפה שמזכירים את השם יתברך, אין דינים, אין עצבות. היה פעם יהודי מאוד מאוד יקר שפעל להציל את כל יהדות הונגריה, קראו לו רב מיכאל וייסמנדל. הוא פעל למעלה משנה להציל את כל יהדות הונגריה. והוא לא הצליח, היו מקטרגים שהפריעו לו ובסוף נהרגו כל הישיבה שלו, אשתו, כל הילדים שלו. הוא יצא מהשואה חבול, בוכה ובוכה ולא נרגע.
הידידים שלו אמרו לו, אולי תיכנס לדמור הרייץ, חמיב של הרבי מלובביץ', הוא גם כן עבר הרבה בחיים שלו, אולי תמצא איזה מזור, איזה חיזוק בנפש. טוב, עשו פגישה ביניהם, הוא נכנס, ומיכאל וייסמנדל התחיל לבכות, ולבכות, ולספר, ולשאול שאלות. ככה פעם, אחרי זה פעם שנייה, פעם שלישית, והרייץ שותק. בפעם השלישית הוא אומר לו, הרייץ ורב מיכאל, נו תגיד לי, מי עשה את כל זה? מי עשה את כל זה, אתה חושב? אמר לו רב מיכאל, הקדוש ברוך הוא עשה את כל זה. אמר לו, או, אם אתה יודע שהקדוש ברוך הוא עשה את כל זה, זה בסדר. הוא יצא ממנו עם שמייכל גדול, עם חיוך, שאחרי הידידים שלו התפלאו, מה קרה, מה הוא אמר לך? הוא אמר שהוא אמר בפה שהקדוש ברוך הוא עשה את כל זה. מאותו רגע שהוא אמר את זה, הקדוש ברוך הוא נתן לו כזה חיזוק שנעלם לו כל הצער. הוא היה לו כוח להכיל את הצער, והוא זכר את השם יתברך, נעלם, זהו. הוא התחיל חיים חדשים, הוא התחתן, הביא צאצאים, הקים דור שלם. רבותיי, אחים יקרים, אנחנו אחים, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, כמו שאמרתי, אבל תדעו לכם, רק בעזרת השם, בכוח האחדות, איש את אחיו יעזור, ולאחיו יאמר חזק, בעזרת השם נזכור את השם יתברך, ובעזרת השם, כמו שאנחנו זוכרים אותו עכשיו, בעזרת השם מקוים בנו הפסוק, שמחנו כמותי ניתנו, הקדוש ברוך הוא ישמח אותנו, בעזרת השם נזכה בקרוב, להתגלות משיח צדקנו ברחמים, ומתכף ומיד אחרי זה לתחיית המתים, כמו שאמרו הצדיקים, שיות והגאולה מתאחרת, אז בעזרת השם תחיית המתים יהיה תכף ומיד אחרי התגלות משיח צדקנו, לא יהיה עיכוב. ובעזרת השם נזכה לראות פניהם המאירים ומזהירים עם כל הצדיקים בעזרת השם, ואז נזכה להישאר הלאה באחדות, אנחנו משפחה אחת, כי הקדוש ברוך הוא ישתמש בנו לדברים גדולים, להמתיק דינים מעל כלל ישראל ולעורר את עם ישראל. אנחנו נשאר בקשר בעזרת השם, ודאי ודאי גם אחרי שמשיח צדקנו יגיע, ונזכה בעזרת השם לפסוק, האירה פניך ונבשע, שהשם יאיר לנו פנים ויתן בידינו את הרחמים, כל אחד מה שצריך מכאן ועלה, חושבנה טובה, בנים, בריאות, פרנסה, שמייך להארת פנים תמידים מהשם יתברך, אמן ואמן.